אחים ואחיות, אהובים יקרים, אנחנו בגאולה, אנחנו זכינו. אחרי אלפי שנים שיהודים בכל העולם התפללו וקיוו לגאולה, אנחנו הדור שזכה להיות בעיצומה של גאולה, וגאולה ברחמים. כל העולם גואש ורועש, אבא שלנו שאוהב אותנו באמצעות איתני הטבע נפרא מן הגויים שפרעו בנו לאורך כל ההיסטוריה. רעידות אדמה, שיטפונות, התפרצויות געש, פגעי מזג אוויר, סופות, קורונה שמשתוללת בעולם. ואצלנו? השמש זורחת, החיים שבו למסלולם, אבל שלא נתבלבל, זה אחיזת עיניים. יש לנו משימה להיות מוכנים למשיח, לגאולה. אנחנו חייבים להיות טהורים וזכים כדי להיות ראויים לקבל את מלך המשיח, וזה על ידי תשובה. תשובה אמיתית לאבא שלנו, אבא שבשמיים ששומר עלינו, ואוי איזה אבא, איזה אבא ענק שבענקים, מלך אוהב, אהוב ורחום יש לנו. זו אישה גורלית, עם ישראל בשבר, אין ממשלה, יש פילוג וכיתוב, וצריך לזכור. אחים אנחנו, כוחנו באחדותנו, עם נפלא ששרד את כל הגלויות וכל הרודנים שרצו להצמידנו ולא הצליחו, כי אנחנו עם הנצח לדורותיו. בואו נעשה עוד מאמץ קטן, אחים יקרים. בואו נתאחד כולנו באהבת ישראל אמיתית, נתפלל יחד לאחדות, לאהוב כל יהודי. כל יהודי זה אח. נבקש סליחה ומחילה מאבא שבשמיים על כל מה שעשינו שלא כפי רצונו. נתפלל ונבקש שיעיר לנו את הדרך להתחבר לשורשים שלנו, למהות שלנו, להיות יהודים, להיות בנים להשם אלוקנו, לעשות את רצונו כרצונו, להיות ילדים טובים, לשמח את אבא. כדי שיחזיר שכנתו לציון וימלוך עלינו כימי עולם מוכשנים קדמוניות. ודעו לכם שכל מה שאתם רואים בעולם, כל מה שנמצא בעולם, זה הכל בשביל הבחירה והניסיון. וצריך כל אדם לחפש, לבקש ולמצוא בעצמו ואחרים טוב, כדי להחיות את עצמו ולבוא לידי שמחה. שמחה זה אותיות משיח, המשיח. וזה כלל גדול בעבודת השם, שצריכים ממש בכל יום להתחיל מחדש. כל רגע אנחנו בריאה חדשה. בואו עוד מאמץ קטן, אהבה, תורה, גמילות חסדים, מה שהיה היה, בעיקר להתחיל מהתחלה, למען שמו באהבה. נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך.